מה היה כאן בתל אביב? קצת חולות, חצרות עם דיונות. כלום לא היה כאן, כלום. היה גן חיות. הגן היה פשוט הדבר הכי אורבנטי בילדות שלי. דוקטור דוליט לארץ ישראלי. מרדכי מקס שורנשטיין היה רב ראשי של דנמרק. אהב חיות, אהבת נפש. כל הארץ ידעו שיש את המטורף הזה שאוסף חיות. יש תמונות שלו הולך עם שני האריות בתל אביב, עם רצועות כמו כלבים. היו כאלה שאמרו שהיה לו יותר קל להסתדר אם הולכים על ארבע מאשר הולכים על שניים. החזון שלו היה ליצור גן חיות. זה היה הצלחה פנומנלית, ונראה לי שהרגישו שאפשר לקחת את זה ממנו. זה סיפור של דוקטור שורנשטיין, סיפור של תמימות ואובדן התמימות.